אנחנו פה בשביל יהודה לוי. בסדר, כולם אומרים את זה. אם אתם רוצים חתימות, זה 5 דקות בסוף היום. אולי תנשמי רגע, בסדר? את יכולה לשאול אותו. הוא ביקש מאיתנו לבוא כדי לעזור לו להתכונן לאיזה אודישן חשוב שיש לו השבוע, בסדר? תבדקי איתו, הנה. אם אני משקר, אני מתגייס לצה"ל. בסדר, אני אבדוק, תחכו פה. אין בעיה. תגיד, האיש הזה עם המיקרופון, הוא ככה כל היום? זאת העבודה שלו. בדרך כלל זה לא השחקן שמחזיק את המיקרופון שלו, כמו חיים יבין? בחדשות הוא מחזיק לעצמו את המיקרופון, בסדר, זה יהיה קצת מוזר, לא גדליה. הוא משחק דמות והסתובב עם מיקרופון ביד. מה רע בזה? הסתובב עם מיקרופון, לי זה לא מפריע. טוב, הסרט האחרון שאתה ראית היה איתי. תעשו לי טובה, אולי תסתמו את הפה. קודם כל, איתי זה סרט נפלא. הוא חבר מכוכב אחר. הוא רוכב על אופניו. הוא עסוק עכשיו, הוא צריך להתרכז, הוא ידבר איתכם עוד שעתיים. מה שעתיים? תגידי לו בבקשה שאני מאחר לפלדהיים. אין בעיה, אין לחץ, הכל בסדר, אנחנו נחכה. שתדעי לך של רב של יוקנעם יותר נחמד. שקט, גדליה, בן אדם באמצע עבודה, מה אתה שופט אותו? אני לא מבין, הוא עסוק, בגלל שגדליה בא, אז כולם צריכים להתפנות לגדליה, כי פלדהיים נסגר ב-10. ב-9 הוא נסגר! ביי.